היי טימון, בוא נה לראות. נדמה לי שהוא חי. רק רגע, בוא נראה מה יש לנו כאן. דייר חדש בעמק, באוגוסט. החום משפיע עליו. הוא עוד חי! בטח שהוא חי, והוא גם מתרגל לחום עם הזמן. הבט בו, הוא כזה חמוד ומותש מהחום. הוא עוד לא יודע שהחום פה הוא מהאנשים. תראה סימבה, כל זה עמק בית שאן. אנחנו, המייסדים, הקמנו פה מושבים יש מאין. וואו. בחום הכבד, הקמנו חממות, הפרחנו את השממה. אולי יום אחד תבנה פה בית בהרחבה. בית? משלי? איפה שארצה? מה עם האזור החשוך שם, רחוק? מה יש שם? לא. זה לא חלק ממושבי ביקורה. לשם אל תתקרב. אלו שטחים של הקיבוצים. תתרכז ולבנות בהרחבה בית. אל תעוף על עצמך. אבל גם אני רוצה מעיין בתוך המושב. מעיין משלי. אני כל כך רעב. אני כל כך רעב שהייתי טורף בי-בי-בי. בי-בי-בי לא הסכימו לפתוח סניף בכזה חור. אז רולדין? לא. איזו מסעדת ש... לא. תקשיבי אלי, אם תחיה כאן איתנו, תצטרך לאכול כמונו. היי, יש כאן דברים טובים. מה זה? ובסלק, יום שישי היום. סלק? טעם גן עדן. סגול, אבל תה מספיע. וזה קובה חמוסטה, מעדן נדיר ביותר. חמוץ, אבל לא יותר מדי. אני אומר לך ילד, זה כיף חיים. אתה תאהב את זה. יש פה כל כך הרבה סוגים של קובה, אתה לא תתגעגע בכלל דג מלוח וגפילטק שלך מהבית. בסדר, הפונה מטאטה. וואלה, דווקא טעים.